שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. אתם מוזמנים לצפות בנו באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב, בערוץ הטוויטר החדש. דף הטוויטר שלנו נפתח רק השבוע, תיכנסו ושימו עוקב, וכמובן שאפשר להצטרף גם לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, עדיין מחכים לכם שם. איתי פרשן רדיו קול חי, שלום אבי רבינה. שלום, שלום וברכה יגאל. אהלן. אבי, מה קורה בכנסת? אני אתמול הייתי שם, ראיתי כמה דברים שאמרתי, הולך לקרות פה משהו וקרה משהו, אז בוא תספר לנו מה אתה רואה. טוב, מסתבר שקורה הרבה. תראה, אנחנו בשבועיים וחצי האחרונים של כנס החורף, אבל זה לא עוד כנס חורף, זה כנס חורף בסימן הרפורמה המשפטית, ואני חושב שהלילה האחרון הוא פרומו למה שצפוי לנו בשבועיים הקרובים. יש כמה וכמה חוקים חשובים, לא כולם קשורים אגב לרפורמה המשפטית, שמבחינת הקואליציה קריטי להעביר אותם בימים הקרובים. ראינו את הלילה האחרון, אתה יודע, דיוני המליאה הסתיימו ב8:30 בבוקר, זה מה שצפוי לנו גם בימים הקרובים. בליץ חקיקה, יכניסו כמה שיותר חוקים בניסיון להספיק, כאשר כמובן גולת הכותרת זה הרפורמה המשפטית, שהחלק השני שלה, ואומר פסקת ההתגברות, עברה בקריאה ראשונה במליאת הכנסת. האם היא תעבור כמתכונתה כמו שהיא עברה הלילה גם בקריאה שנייה ושלישית? על זה נאמר ימים יגידו, כי יש הידברות בדיוק גם על הנושא הזה, וניסיון קצת לכופף בעיקר את החרדים שמעוניינים בפסקת התגברות ברוב של 61 חברי כנסת, אבל אנחנו עדיין לא יודעים איפה זה עומד בדיוק. נכון לעכשיו, בליכוד מעבירים מסרים שהכל יישאר כפי שהובטח בתחילה. תאמר לי, אבי, אני אתמול ראיתי את יולי אדלשטיין ככה מסתובב במסדרונות, יחד עם חבר הכנסת גדעון סער, ומאוחר יותר שמענו שיולי אדלשטיין נעלם מהצבעה על הרפורמה. יש איזשהו קשר לדעתך? טוב, תראה, זה לא סוד שמאז, בוא נפתח את זה לסיפור קצת יותר רחב. זה לא סוד מאז שאדלשטיין התרסק בפריימריז, מעמדו בליכוד נחלש גם בקרב המתפקדים, ואתה יודע, אני ציפיתי ממישהו שמעמדו נחלש, שהוא ינסה להיות קצת יותר לויאלי למפלגה או למסרים של המפלגה. אצל אדלשטיין זה הפוך, זה נראה שהוא בונה לעצמו איזשהו מסלול משלו. אני חושב, לא צריך להרחיק לכת, להגיד אדלשטיין רק לשמאל, אני חושב שזה טעות מה שעשו בכירים בליכוד או בלשכת נתניהו, אבל ברור שאדלשטיין לא נצמד למסרים של הנהגת המפלגה. אתה ראית את זה הלילה, כאשר בחוק הנבצרות שהיה קריטי מאוד לליכוד, הוא נהדר מההצבעה והתקזז, למרות שהיה הוראה מפורשת לא להתקזז כלל, הוא התקזז עם שרן השכל מתקווה חדשה, וגם בחוק לאחר מכן שקשור לרפורמה המשפטית, פסקת ההתגברות, גם אז לא הצביע אדלשטיין. הדבר המעניין שמיד לאחר פסקת ההתגברות מגיע חוק ההתנתקות של יולי אדלשטיין. אפשר לומר שזה חוק של מישהו מהמרכז או מרכז שמאל, ואדלשטיין עוקץ אגב בתחילת נאומו לכל אלו שאמרו שאני שמאל או רק לשמאל, אז הנה לכם חוק ההתנתקות שיכיר ביישובי צפון השומרון. מה שברור שהסיפור הזה של יולי אדלשטיין לא יסתיים כאן, כי יולי מבחינתו טוען שכל עוד אין הידברות כאשר יש עשרות אלפי מפגינים ברחובות, זה לא תקין, וכן צריך להגיע לאיזושהי פשרה, איזושהי הסכמה, שזה בניגוד לדעתם נאמר של מצביעי הליכוד, ודאי נבחרי הליכוד. זה אגב גם בניגוד לדעתם של חברי האופוזיציה, כי אני זוכר שניסינו, אני אישית אפילו ניגשתי לכמה מחברי האופוזיציה בשנה שעברה, וניסינו לפתוח ערוץ הידברות, ואמרו לנו, חבר'ה, אלה כללי המשחק, אנחנו הקואליציה, אז מה אתם רוצים? אין על מה להידבר. שבמילים האלו... זה הסיפור הגדול, יגאל, אתה נכנסת פה אולי לסיפור הכי גדול של השנים האחרונות, שהוא מסתכם בשלוש מילים, רק לא ביבי. הרי הסיפור של ההפגנות, אנחנו יודעים, ואני בטוח שגם הצופים שלנו, שאין פה שום דבר שקשור לרפורמה המשפטית. אני בטוח ש95% מהמפגינים ברחובות לא יודעים מה אומרת הרפורמה המשפטית, והם פשוט לא רוצים לראות את ביבי, שביבי זה כמובן סימפטום לימין, לדת, לחרדים ולמסורתיים, ולכן אני חושב שהסיפור פה הוא גדול הרבה יותר. כשאומרים שאין הידברות, אתה צודק, בכלל לא צריך להגיע לכך שהקואליציה לא רוצה להידבר. יש פה אופוזיציה שמבחינתה לך תדבר על רפורמה משפטית, זה לא מעניין אותם. הם הפסידו את השלטון, וזה לא בא בחשבון שהם הפסידו את השלטון, הם צריכים לרסק את ביבי, לרסק שוב את הימין. כרגע מדברים ומכסים את זה במילים יפות של הרפורמה המשפטית, אבל שום רפורמה ושום רפורמה משפטית לא זה הסיפור כמובן. הם לא רוצים לראות אותנו בשלטון. אני גם רואה את זה בכעס, הזכרת את הדתיים, אז הנה הכעס כלפי הציבור החרדי. היום הולכים להפגין מול חבר הכנסת גפני,
מול ביתו בבני ברק, ואני גם נמצא בקבוצות הוואטסאפ של החבר'ה שמרימים את ההפגנות. אתה קורא את המילים, וזה פשוט תיעוב לחרדים, זה שנאה טהורה, אפשר לומר, חד אם משמעית, נצטט את המילים. אתה רואה מי שקצת, ואתה נמצא ברשתות החברתיות, אתה רואה את הסרטונים שיוצאים מההפגנות, אתה יודע מה, קח אפילו משהו שיצא אתמול מהדלפה של שיחה של אשתו של יאיר גולן, היה איזושהי הקלטה איתו לרדיו כל חי, והוא השאיר את הטלפון פתוח, ואתה שומע את השיחה שלאחר מכן, שהיא אומרת לו, אני אומר את הסאבטקסט, מה אתה צריך לשוחח, איך אתה יכול לשוחח עם הדתיים האלה, זה לא הזמן, זה לא בשבילך וזה לא מתאים לך. ואולי זה אומר את כל המחאה, בסוף זה ישרוף אותך, הנה. זה אותם חבר'ה שיוצאים לרחובות, הם לא סובלים את הדת, לא מעניין אותם דת, המנהיג שלהם, אהרון ברק, אפילו לא ידע לומר שמע ישראל בצורה מסודרת, לכן אני אומר, הסיפור פה הוא פשוט מאוד, עכשיו לא מבין למה רק עכשיו הם מפגינים מול ביתו של חבר הכנסת גפני, אני חושב בכלל כל הסימפטום פה שהם מפחדים שיהיה להם פה מדינה יהודית, ושילכו עם ג'לביות עוד מעט ברחובות, נשים לא יוכלו להיכנס לרחבת הכותל המערבי, כמובן שהכל בבלט, ולכן עכשיו הם מתחילים את המחאות מול הבתים של ההנהגה החרדית, גפני, ולדעתי בהמשך זה יגיע לדרי, לגולדקנופ ונוספים. העמדה שלי, שום הידברות ושום דבר, עד שביבי לא יורד מהשלטון, וזה יכול לקחת גם 4 שנים ויותר, ההפגנות הללו יימשכו, ואולי יתעצמו אפילו. טוב, אתה אופטימי שאתה אומר שזה יסתיים אחרי שביבי ירד מהשלטון. אנחנו רואים כבר עכשיו איך הם מתחילים לייצר את הדמוניזציה של יריב לוין ושל כל מחליף אפשרי. הנה, מה שרזי ברקאי אמר, ראית מה שרזי ברקאי אמר באולפן ערוץ 13 לרביב דרוקר, הוא אומר לו, טוב, אז יריב לוין, אז הוא אומר לו, נוריד גם אותו, כאילו, אנחנו לא רוצים ימין, לא רוצים ליכוד, אנחנו רוצים לשלוט. עכשיו, אני לא יודע אם אתה שמעת את ההפגנות הימין, לפני שנתיים, אפילו בזמן ממשלת נתניהו, הזעקות היו, זה לא רק לא ביבי, כולם זעקו שם, הם לא רוצים אותנו, ושם בצד השני היה מי שהתעקש, לא, זה רק ביבי יזוז, אז אנחנו מקבלים הוכחה שזה לא רק ביבי יזוז, זה כולם יזוזו. חד משמעית, בפרט שמי שמוביל כרגע את הסיפור הזה של הרפורמה המשפטית, זה יריב לוין, ואנחנו יודעים, כן, הוא מלכתחילה, כלומר, זה המשנה הסדורה שלו כבר 10 שנים, זה לא משהו חדש. ואנחנו יודעים, פנים ליכודי, שאם מחר יש בחירות לרשות הליכוד, הכוח של יריב לוין, אם עכשיו הוא זכה בפריימריז במקום הראשון, במידה ונתניהו לא מתמודד, הרי שיריב לוין הוא כנראה יושב ראש הליכוד. דבר אגב שמפחיד לא מעט מהבחירים בליכוד, ולכן, שוב, הסיפור של נתניהו זה רק הסימפטום, זה לא מעניין אותם, זה יכול להיות גם ניר ברקת, יריב לוין או ישראל כץ, לא משנה מי, או רון דרמר, או מי שלא יהיה, הם לא רוצים את הליכודניקים בשלטון, וכמובן את מה שהם מסמלים, שזה מסורתיים, דתיים, וכמובן חרדים. עכשיו נגעת בנקודה, כוחו העולה של יריב לוין. יריב לוין, הכוח שלו אין סוד בכלל, קודם כל שהוא אהוד בין מתפקדי הליכוד, והרפורמה בעצם גם קונה לו עוד ועוד נקודות. וכאן אנחנו רואים שקט מצידם של בחירי הליכוד, שרואים בעצמם יורשים אפשריים מבנימין נתניהו. יכול להיות שזה היריבות הפוליטית גורמת להם להסתייג או לשתוק לנוכח מה שקורה ברחובות? את ישראל כץ לא שומעים, האיש פשוט ירד לבונקר, אפשר לומר את זה על עוד כמה. אז כל אחד אפשר לפתוח עליו דיון שלם, נגיד ישראל כץ, אני חושב שגם הסיפור שהוא התרסק בפריימריז למקום ה-13, אם אני לא טועה, אנחנו מכירים את ישראל כץ בולדוזר בליכוד, בפניו עיניו כתמול שלשום, אנחנו רואים אותו בכנסת, זה לא ישראל כץ שהכרנו, אני חושב שזה השפיע עליו מאוד ההתרסקות הזו, כמובן לך תוסיף לזה את האהדה הגדולה יריב לוין. אבל כל זה נכון לכל בחירי הליכוד, אנחנו רואים אתמול נתונים שמפרסמים מפת תקשורת, על כמות הרעיונות של בחירי הליכוד בחודשים האחרונים מאז פורסמה הרפורמה המשפטית, ואתה רואה שמי שבעיקר מגן על הרפורמה ועל יריב לוין, זה קודם כל נתניהו במדיה וגם ברעיונות בעיקר לתקשורת הזרה, וקצת לערוץ 14, וטלי גוטליב, השר מיקי זוהר, שאגב נחשב בתוך הקליקה של יריב לוין ברמה הפנים ליכודית, וקטי שטרית, וכמעט זהו, חנוך מלביצקי, אתה יודע, בודדים, אבל אם אנחנו מדברים על בחירי הליכוד, כלומר, אלי כהן, ישראל כץ, ניר ברקת, 0 רעיונות, לא מדברים, ניר ברקת שהוא מתראיין, הוא מדבר בכלל על הנושאים הכלכליים,
וישראל כץ כמובן, ואפילו שלמה קרעי, אתה יודע, כן, שהיה זה לא מצופה נוגע ממנו. להם, זה כאילו לא נוגע להם, הסיפור הזה, זה עובר אז הוא לידם. מדבר קצת על התקשורת ופה ושם, אבל אין לויאליות בליכוד, אני חושב שזה חורה מאוד למצביעי הליכוד, ובכלל למצביעי ימין שלא מספיק מגנים בחירוף נפש בתקשורת על הרפורמה המשפטית שהיא בוערת, אני חושב, לרוב מצביעי הימין, ודאי למצביעים הליכודיים. אני אגב הייתי מעביר איזשהו מסר או אומר, ישראל כץ, התרסקת בפריימריז, תסיק מסקנות, לא התרסקת בגלל שאתה מוצלח ומישהו עשה לך תרגיל, התרסקת כי הבוחרים הצביעו ברגליים. להפך, כן, בגלל אגב, הפריימריז האלו שהתרסקת, שיקפו. בוא ותממש את המדיניות, בוא תתאבד על זה, תראה לנו שאתה איתנו. תעלה חזרה, במקום זה אתה רק מדרדר את מצבך עוד ועוד. חד משמעית, אני חושב, אתה יודע מה יגאל, אתה צודק, אפילו אסטרטגית, עזוב אותך. אם אתם רוצים להתרומם בפריימריז הבאים שוב, בואו תגנו על מה שבוער למצביעי הימין, ומצביעי הימין הוכיחו שבוער להם הרפורמה המשפטית, לא סתם יריב לוין הגיע למקום הראשון. יריב לוין הגיע למקום הראשון כי הוא מדבר על הרפורמה המשפטית ועל הכשלים במערכת המשפט שנים רבות. אתם התרסקתם, בואו תהיו לויאליים לחבר שלכם, אף אחד לא יפסיד מלפרגן, ודאי למי שהגיע למקום הראשון, זה רק יגדיל אתכם ורק ירומם אתכם, כי זה מה שהציבור הליכודי רוצה, ואני חושב שהם עושים טעות גם אסטרטגית. עזוב אותך, חוץ מהעניין המהותי, שאתה לא מגן על רפורמה משפטית שכל כך חשובה למצביעים שלך, אני חושב שפה זה סיפור שהיו מצפים מהם לקצת יותר, ועדיין לא מאוחר. כן, טוב, נקווה שמי מהם ישמע את המסר, אולי יפנים, אני לא יודע מי היועצים שלהם, אבל זה בהחלט, איך לומר, נשגב מבינתי, אני מסתכל על החבר'ה האלה ופשוט לא מבין מה הם עושים ומי מייעץ להם. בכל אופן, אבי רבינה, כמו תמיד, תודה רבה, מחכים ומשכיל, תודה. תודה יגאל, צהריים טובים. תודה שהייתם איתנו, אתם מוזמנים להמשיך לצפות בנו באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב, בדף הטוויטר, דף פייסבוק יש לנו, אנחנו צריכים, אם לא, אז קדימה, תצטרפו גם לקבוצת הוואטסאפ השקטה. תודה.